בציבות הלא לא הזה של... מה, לא ישמעו אותך? לא, אני אומר, אם אני אשתעל עכשיו, אז פחות ישמעו. גידי, אנחנו באוקטובר 48, אתה מפקד הגדוד השלישי של הפנמ"ח, מבצע יואב, תתאר. טוב, יפצע יואב, אתה יודע מה הייתה מטרתו, הייתה, הוא היה באווירה של תוכניות ברנדוט, אני לא רוצה לדבר עכשיו על האספקטים הפוליטיים של תוכנית ברנדוט. בכל זאת תגיד מילה על זה, כי הצופים לא... בכל אופן, העיקר בתוכנית ברנדוט בעצם היה לנתק את ה... לא לנתק את הנגב, אלא לגזול את הנגב מהריבונות הישראלית, שאז רק החלה. והנגב היה סגור. היה נצור, היישובים המעטים שהיו מפוזרים ברחבי הנגב היו אחדים. בחלקם ישבו יחידות של חטיבת הנגב, של הפלמ"ח, שהייתה שם, שירדה לנגב על גדודיה עם ראשית מלחמת עצמאות, זאת אומרת, עוד בשלבים הראשונים של מלחמת אזרחים, וחטיבת יפתח נועדה לאחר ירידתה מהגליל וממרכז הארץ, מבצע דני, לוד, היא נועדה להחליף את חטיבת הנגב בנגב, וזאת בעצם גם הייתה, היו הימים של ערב פתיחת מבצע יואב לשחרור הנגב, לפתיחת הדרך לנגב ולמיגור האויב המצרי, שהוא היה, היה בעצם בקו כזה אופרטיבי לוגיסטי יותר, היה בין מצרים בכיוון לתל אביב. אחרי ההתקפה על נירים, אחרי ההתקפה על התקפות על יד מרדכי, ויד מרדכי הייתה בידי הצבא המצרי, והצבא המצרי הגיע באותה עת, הגיע עד לגשר, עד לסביבות יבנה, די קרוב לתל אביב, יש היום, יש ויכוח, זה לא מתייחס דווקא לתקופה הזאת של מבצע יואב, עם המטרה, בניסטוריון, אם היה ויכוח, היה דיון, אם מטרת הצבא המצרי הייתה להגיע לתל אביב, כן או לא, להתחבר עם צבא הלגיון של ירדן. עכשיו, זה בעצם לא שייך באופן ישיר למבצע יואב דווקא. בכל אופן, אנחנו ירדנו, אני ירדתי לנגב עם... להכנת הירידה של הגדוד. דרך קווי המצרים בסביבות משטרת אירקסויבן. ממערב למשטרת אירקסויבן היו משטטים שהיו מאוישים על ידי אנשי חטיבת הנגב, וצפונה מהם משטטים מצריים, אז צריך לחדור, להסתנן דרך המשטטים האלה ולהוריד את הגדוד לשם. אני ירדתי באווירון דקוטה, שהיה יוצא לים והיה חוזר לשטח הנגב. נסענו השליש של הגדוד וקצין התרבות של הגדוד ואני וג'יפ, שתי מרגימות בתוך האווירון. נסענו
ירד, יצאנו לכיוון, לכיוון הים, חזרנו עד שדה התעופה של רוחמה, אבל בדרך היה איזה קלקול, קלקול באווירון, והוחלט, לא זוכר מה הייתה בדיוק הסיבה הקלקולית, אבל היה איזה ספק, אז הוחלט לחזור, אז טסנו חזרה לים, בשביל מהים לחזור לתל נוף. אז התברר שאפשר בכל זאת לנחות, אז חזרנו שוב ונחתנו ברוחמה והורדנו את זה, וכבור איזה יומיים, שם ישב, בנגב ישב הגדוד השביעי, בפיקודו של עוזי נרקיס. אז המטה היה בדורות, כבר איזה יומיים, שלושה, משהו כזה, הגדוד בפיקודו של המגד שאני באתי להחליף אותו, קלמן, שאני עוד לא ראיתי אותו בכלל. שוב, כשאני הגעתי לסרפן בשביל לרדת לנגב, אז הוא היה הוא היה בחופש, אז לא יכולנו בכלל להתחלף. לא עשיתם חפיפה. לא עשינו חפיפה. אז כשהוא ירד עם הגדוד דרך קווי המצרים ויחידות של חטיבת הנגב, ממערב לעיר סובידן, אז אנחנו רק נפגשנו בדורות והתחלנו להתחלף איזה כמה ימים. אני לא זוכר שהייתה איזה משמעות להתחלפות הזאת. אני פה צריך קודם כל להדגיש מה שאני מדגיש כבר 60-70 שנה, שהמגד ההיסטורי של הגדוד השלישי היה משה קלמן, גם מפאת אישיותו וגם מפאת גם התפקיד שהוא מילא בגדוד במבצעים של הגדוד, שהם היו בעצם המבצעים ההירואיים של הגדוד, בגליל, נבי יושע ובמרכז, בלוד, כל השרשרת המבצעים האלה היו מבצעים של, להפתח קראו החטיבה, לא אלופת הסופה, הסופה, המילה סופה בתור זה שירדה, כסופה מהצפון לדרום. עכשיו, את כל הדרך הזאת עשה משה קרמן, ואני נכנסתי לנעליים שלו, והיה לי ספק, טוב, ואני עמדתי בנעליים האלה. כך או אחרת עמדתי בנעליים האלה עד פירוק הפלמ"ח ופירוק פירוק הגדוד, אבל אני חייב גם לזכרו וגם לפועלו של קלמן, אני חייב הרבה, גם כבוד וגם יחס אישי. אנחנו גם אחר כך היינו יחד בגיוס למשטרה יותר, כמה שנים יותר מאוחר למשמר האזרחי, הוא היה אחראי על תל אביב, אני הייתי אחראי על צפון הארץ. ואני מזכיר פה את קלמן, כי יש הרבה אירועים חגיגיים לזכר מלחמת העצמאות שעושים בגליל, עושים בעיקר בצפת, ויש כנסים גם של החטיבה, וקלמן כבר לא חיים, ואני שלא הייתי המגד בגליל ולא הייתי בכלל בחטיבת יפתח, אני הולך למלא שם בכבוד רב אליו, אני הולך למלא את מקומו עם כל הפיקפוקים שיש תמיד. עכשיו לחזור למבצע יואב, אחרי שהיו כמה אירועים שקדמו למבצע עצמו, למבצע יואב, זה היה מה שהיה תל מוטילה, אני תמיד, כיוון שהיה לי גם איזה קשר לתל מוטילה, במילואים, זה סיפור אחר, אז אני פה תמיד אומר בטעות תל מוטילה, חיר בית מחז. הייתה גם הפצצה אחת שאני רוצה להזכיר אותה, של המצרים, על איפה שהיה, בזמנו היה כבר עוד, זה ממש כמעט על הגדר של החווה של אריק שרון היום,
אבל אז היה שם כפר ערבי שהיה נטוש, יש סיפור של גירוש, ויכוח אם היה צריך לגרש אותם או לא לגרש אותם, זה סיפור אחר, זה היה לפני מבצע יואב. ושם היה אחד הבסיסים של הגלות, היה שם מטבח, ובהפצצה של המצרים, שקדמה כמה ימים למבצע יואב, נהרגו שם שלוש בנות, ביניהן הבת של דוב יוסף, כולן חברות במה שנקרא הכשרת אינגב, שיסדו אחר כך את קיבוץ פלמחים, וכל הגדוד בהכנה למבצע יואב היה פרוס באיזו פריסה גדולה מאוד בוואדי חסי, זה הוואדי שעל יד, על יד היום החווה של אריק, על יד קיבוץ דורות. והייתה שלושת הבנות נהרגו, דוב יוסף שהיה אז שר הקיצוב, כן. לא, אחר כך. כן, אחת החוויות, זאת הייתה אחת החוויות הרגשיות הקשות שהייתה לי במלחמת העצמאות, שכמה ימים לאחר שביתו עם שתי חברותיה נהרגו, אז הוא החליט לבוא לבקר בקברה, בקבר הזמני, בדורות. ובאו להעיר אותי באמצע הלילה, באחת בלילה בערך, אני כבר ישנתי, באו להעיר אותי ואמרו שדוב יוסף נמצא בדרך עם פייפר מירושלים, הנגב נצור, והוא עשה גם כן את כל הסיבובים. והוא בא באחת בלילה, הגיע לדורות, ואני עשיתי איתו לקבר של הבנות. זה היה מאוד, מאוד מרגש, זה היה ממש, אני לא זוכר בדיוק כמה ימים, אבל ימים ספורים לפני שהמבצע פרץ. עכשיו, התפקיד של הגדוד השישי היה הפיקוד והביצוע של מה שנקרא טריז בית חנון. עכשיו, המונח טריז זה גם היה, היה איזה מונח באותה תקופה, מונח צבאי די חדש, לא היו טריזים. עכשיו זה גם התבסס בשלב העיקרי הראשוני, התבסס על התמקדות באחיזה הגנתית. עכשיו צבא הגנה לישראל לא הייתה לו מסורת, וגם לגדוד השלישי בעיקר, לא הייתה מסורת של מלחמת הגנה. המלחמות של חטיבת יפתח ושל רוב החטיבות, הם התבטאו בעיקר באקטיביזם פעלתני התקפי. לא ידעו איך להתחפר, ובעיקר גם לא היו מספיק חומרי דיפון בשביל להתחפר ולעשות עמדות הגנה בתוך שטח שהוא די כזה רופף, חולי קצת, חולי הרבה בחלקו, כמו שזה היה באזור בית חנון. והתפקיד של הגדוד היה לסגור את הדרך לדרום, לכיוון עזה ומצרים, לדיוויזיה שישבה, למטה הדיוויזיה שישב בצפונית יותר, באשקלון. והימים של הראשונים של המבצע, הם בעצם נתנו אפשרות, תחת מסכי עשן גדולים, נתנו אפשרות לחלק מהדיוויזיה להסתנן דרך הקווים שלנו, או ממערב לקווים שלנו, לעבור את הכפר בית חנון שבו עצמו לא ישבנו, ולהגיע דרומה. אז תוך כדי ימי המבצע צריך היה להדק את חגורת ההגנה, ואנחנו ישבנו גם על הכפר, אבל המצרים גם אז התחשמו, ופתחו דרך בומה, פרסו רשתות על שפת הים,
לגמרי מערב, מהכפר בית חנון, ומשם הביאו חלק מהכוח שלהם. אבל מתי הדיוויזיה בעיקרו הוא נפגע על ידי מערכת ההגנה שלנו, שתפסה גם את הכפר וגם את הכביש בעיקרו של דבר. מי היה בכפר אז? הכפר היה עזוב. הכפר היה עזוב, ואני מצאתי בכפר כשאנחנו נכנסנו, מצאתי ערבייה בת 90. אז עברנו אותה, אבל הכפר היה כולו עזוב. אני לא אפרט את כל המהלכים של, בכל אופן אני יכול להגיד אני יכול לסכם את זה במילה אחת שיגאל אלון אמר על הטריז של בית חנון, אמר על הטריז, זה היה סדן שעליו הפטיש של מבצע יואב עיקה. אז זו היה ככה אמירה קצת... הייתה מחמאה טובה. כן, מחמאה טובה. איך הסתיים המבצע? עכשיו המבצע, לא, אני אזכיר פה עוד דבר שכדי לספר אותו, יש לו איזה גם בהמשך. לאחר ש... קודם כל הדרך לנגב נפתחה. והצבא המצרי, מהקו הזה של יד מרדכי ועד ניצנים, באזור של יד מרדכי הוא גורש ונוצח. אני יכול להזכיר פה גם כן איזה רגע שגם כן מהרבה בחינות הרשים אותי אישית אז בזמן המלחמה. זה כמה ימים הזכרתי כאן את יגאל אלון. יגאל אלון בא לבקר בטריז. וזה היה כבר בהפוגה. כמה ימים אחרי שהמבצע נגמר, אז הוא אמר, בוא, אני רוצה לבקר ביד מרדכי, בוא תתלבא אליי ליד מרדכי. ליד מרדכי, התמונה של המגדל של יד מרדכי, המופצץ, כדאי תמונה... תמונה די ידועה. עכשיו את המגדל הזה הפציצו, הפגיזו לא רק המצרים בלחימתם ביד מרדכי, את המגדל הזה מדרום לו, מתוך הטריז, הפגיז הארטילריה שהייתה תף פי הגדוד השלישי, בראשותו של הסוללות שהיו, בראשותו של איש ידוע, פון וייזל, אחד ממנהיגי הרוויזיוניזם העולמי, תותחן, איש אמיץ, השתתף במלחמת העולם הראשונה, היה אחד העוזרים של ז'בוטינסקי, פובליציסט ידוע, ביקר בארצות ערב, ההיסטוריה שלו ידועה. בכל אופן, הוא סופח ובילה איתי בתוך הפרדס, בחבורת הפיקוד במשך כל ימי המבצע, וזה היה לפני הבחירות לכנסת הראשונה, שהייתה בינואר 49. אז הוא הרבה דיבר איתי על התוכניות הפוליטיות שלו כמועמד לכנסת. טוב, זה היה... היה בידור לצד, לא שייך לצד המבצעי, אבל הוא היה, אבל הוא עם הארטילריה שלו היה מוכן ללכת כמו עם כידון או כפאפ קדימה, היה אמיץ מאוד, והוא גם הפגיז את המגדל של יד מרדכי מצד דרום, עוד בזמן שהמצרים היו בפנים. אז כשיגאל בא בכמה ימים אחרי המבצע, בוא תיסע איתי ליד מרדכי, אנחנו נסענו בדרך שאפילו לא היה בטוח שהיא כבר נקייה ממוקשים. נסענו ליד מרדכי, זה היה בשבת בבוקר, ובאנו ליד מרדכי, ושם הייתה תמונה כזאת, ישב כל הקיבוץ, שישב
שהיה באבקואציה בשרון, הבחורות, הילדים, ישב כל הקיבוץ, ישב על הדשא החרוך, על יד המגדל, על יד חדר, מה שהיה חדר אוכל, וקרמל פילם מצלם, וגלילי והרצפלד שמה, והם דנים בשיחה כזאת של שבת בבוקר, דנים אם לחזור ליישב מחדש את יד מרדכי. זה היה מעמד מאוד מרגש, אני לא נשארתי שם, יגאל נשאר ואני חזרתי לאן שהייתי צריך, אבל הייתי חלק מהשיחה הזאת, שמעתי, וזה היה מאוד, היה מאוד, היה מאוד מרגש. לראות את כל הקיבוץ ככה יושב על הדשא שם, זה היה סיפור כזה. עכשיו אני... החליטו לחזור. החליטו לחזור, כן. עכשיו עוד סיפור קטן ששייך שגם אורן, רם אורן, באחד הסיפורים שלו, המטרה תל אביב, הכניס את הסיפור הזה, למרות שהוא בכלל לא שייך לשם, לא חשוב. אבל ההפוגה אחרי מבצע סיני הייתה ביום שישי. אחרי מבצע יואב. של מבצע יואב. הייתה ביום שישי, ובשבת בבוקר אני באתי לבדוק את העמדות שם בתוך הכפר עצמו, מסביב לכפר. כן, אבל אני צריך להגיד שכל הטריז היה מורכב מ-12 מוצבים שהיו מפוזרים כראש חץ מצפון ועד דרום, שנתפסו על ידי הגדוד השלישי, פלוס עוד פלוגה מהגדוד השני שהייתה מסופחת, ועוד מחלקה מהגדוד השמיני אפילו, מחטיבת הנגב. איפה אתה ישבת? אני ישבתי ממזרח לכפר בחבורת הפיקוד של כל הזה. מטה החטיבה היה מאחור בכלל בסביבת דורות, שם ישב מטה החטיבה, שהייתה אחראי לכל הסיפור הזה מבחינה מערכתית, אבל הגדוד על הנספחים לו, ישב בתוך הטריס והיה אחראי להפעלת הטריס. עכשיו בשבת בבוקר, אחרי ההפוגה, אז פתאום בא מצד צפון, ואני הייתי בתוך הכפר, בא מצד צפון לכיוון הכפר בית חנון, על הכביש, משוריין דינגות, אנגלי קטן, ומנסה לבוא, להיכנס לתוך ה... והוא נכנס לתוך... תקף, אנחנו הוצאנו חוליית פיאט שדפקה לו בגלגל, והוא נעצר, לא יכול היה להמשיך לנסוע, ומתוכו קפצו שני אנשים שקפצו לתוך ה... שלושה אנשים שקפצו לתוך הפרדס שהיה בין בית חנון לכיוון מערב, לכיוון הים. והקפנו את זה, מפקד המחלקה שהיה בכפר, הקיף את הפרדס, אחד הצליח לברוח לעזה משם, ושניים נתפסו, אחד נפצע, חבשנו אותו, שהיה קצין בדרגת קפטן, והקשר שלו. אני לקחתי את אחרי שהאירוע המבצעי הזה נגמר, הקצין לא היה פצוע קשה, הוא נפצע בראש, ואנחנו על המקום חבשנו אותו, אני לקחתי אותו בג'יפ שלי, לקחתי אותו למקום איפה שהיה מטה של הטריז. ישבנו וזמנתי אותו לקפה, קיבלתי אותו בסבר פנים, היה שבוי שלי, קיבלתי אותו בסבר פנים יפות. הוא תוך כדי ישיבה, אז הוא אמר, נשמע, אתה מוכר לי. אז
אז אני אומר לו, מאיפה אני מוכר לך? היית פעם בתל אביב? אז הוא אומר, לא, אבל אתה מוכר לי. טוב, הפגישה נגמרה, שלחתי אותו אחורה, הקצין המודיעין הפיקודי, זה היה זורבל ארבל, ממעוז חיים. הוא נתן לי, שיבח אותי שהצלחתי לתפוס דק חשוב. הוא סיפר לי, שאלתי אותו, מה אתה עושה פה? למה אתה נוסע פה? הוא אומר, אני בכלל, אני לא לוחם, אני רציתי להגיע לעזה, אני קשור ל... אני קשור ל... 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 בית... משהו... משהו עיתונאי, משהו מהסוג הזה, ואני רציתי לשלוח מכתב מעזה הביתה. טוב, אז רבל שיבח אותי שתפסתי אותו, הסתבר שהוא היה סגן מפקד הגדוד, שתקף מפלוג'ה, נאצר, שישב בפלוג'ה, את חירבת מחז. היה איש שריון, אבא שלו היה מנכ״ל משרד הכספים בממשלת פרוק, והיה איש מאוד בחור, לא מבוגר, היה מאוד סימפטי בשיחה הזאת. הוא היה בריטי או מצרי? מה? הוא היה מצרי? מצרי, מצרי לגמרי. ובסדר, העניין זה נגמר. אחרי המלחמה, כשאני הייתי בגבעת ברנר, בזמנו מפקד הפלוגה, בין היתר באה קבוצת צעירים של ההגנה ממצרים, שאני הייתי אחראי על קבלתם שם ועל האימונים שלהם, הם חזרו למצרים. אחרי המלחמה, בחורה אחת שהייתה בקבוצה הזאת, ושאבא שלה היה פעיל ציוני בקהיר, חזרה לקהיר, אבל היא יצאה מקהיר לארצות הברית, הייתה סטודנטית, למדה, הגיעה לארץ, אז היא מספרת לי, אתה יודע מה שהיה לי? כשבאו לעצור את האבא שלי, בא קצין אחד, הוא עשה חיפוש, ובין היתר מצא תמונה שלך. והתמונה שלך, הייתה לו תמונה שלי. אז... המדריך? מה? המדריך? לא, לא, הבחורה, הבת הזאת. אבל היא הייתה מאוהבת בך, או מה? היא הבחורה? היא חיה היום עוד כבר... היא הייתה פה בארץ. לא, אני שואל למה הייתה התמונה שלך, כי אתה היית, אתה טיפלת בהם. אני טיפלתי בהם, כן, טיפלתי בהם, הם כולם היו חברים שלי, אז הייתה לה גם תמונה. היא הייתה אשתו של עורך הארץ, אברהם שווייצר. הבן שלה הוא המומחה לענייני טרור במרכז הבינתחומי. אז כשבאו לעצור את האבא, אז הוא רצה לדעת מי זה הבחור, הבחור הזה הוא לא מקומי, ומי זה, ואז היא סיפרה לו סיפור שהוא מאלכסנדריה, והוא התרשם מאוד מהתמונה. בקיצור, התברר שאותו קצין שהוא ערך את החיפוש, הוא היה שייך לפרשי המלך, משהו כזה, זה אותו קצין שאני ערכתי אותו. אז מזה הוא מכיר אותך. מזה הוא הכיר אותי. כן, תתקדם פה עכשיו. אז אחרי מבצע יואב, לאן אתה עובר? אחרי מבצע יואב מעבירים את חטיבת יפתח לצפון, להתארגנות, מה שנקרא. פה בצפון עסקנו בביטחון שוטף, מה שנקרא. קצת, לא הרבה. זה כבר היה לפני המבצעים הבאים שחטיבת יפתח לא השתתפה בהם. אנחנו החלפנו את חטיבת גולני שירדה לדרום, השתתפה במבצע עובדה, השתתפה בכל המבצעים שהיו אחרי מבצע יואב. והגדודים של יפתח, גדוד אחד, הגדוד של אסף שמחוני, ישב מנסורה והגדוד השלישי, אנחנו ישבנו בבית שאן.
עדשן הפליטים שישבו מעבר לנהר, הירדן, היו מפעם לפעם היו מנסים להסתנן לעיר בית שאן ולקחת קצת מהקמח שהשאירו, מכל מיני פרודוקטים בסקים שעדיין היו בתוך בתוך הבתים שלהם בעיר. במקרה אחד מסתנן אחד שנבהל, שבא בלילה והיה לו נשק, ירה, ומהירי הזה נהרג בחור מהגדוד, שהוא היה נהג אמבולנס. עד היום יש בבית שאן, יש מצבה לזכרו, שהעירייה מכבדת כל כבר 60 שנה יותר, מכבדת ביום ה... ביום העצמאות עושים שם איזה טקס קטן, כמעט כל שנה. יש שם איזה מכינה, גם כן איזה מכינה כזאת דתית בעיר, הם לקחו את הטיפוח של זה ועושים שם, ומזמינים, מכיוון שאני, הם מייחסים לי דבר שלא היה, שאני כבשתי את בית שאן. אנחנו רק התיישבנו במקום אברהם יפה, שהוא היה מגד של גדוד 13 שקבעת של בן שם. אז כמעט כל שנה מזמינים אותי שם להשתתף בטקס לזכרו של משה יאוסט. אחרי התקופה הזאת היה, תוך כדי התקופה הזאת היה כנס של הגדוד בצפת, הכנס הזה היה די מפורסם, שם הופיע הסיסמה, למעלה הקושי עשה את שלו, הקושי יכול ללכת. אני נסעתי, לפני זה נסעתי למשה סנה, להזמין אותו שהוא היה נואם בכנס. הוא אמנם היה בכנס, אבל אני לא הייתי בכנס, כי שבוע לפני הכנס השפזו אותי בבית חולים 10 בחיפה, היה בית חולים האיטלקי. למה? עם דיפטריה. זאת מחלת ילדים שלא מקבלים אותה פעמיים, ובכלל גם בוגרים לא קיבלו. משום מה, אני קיבלתי ושכבתי שם חודש ימים, בינתיים היה גם באותו זמן, היה מצעד של הוצאת בתל אביב, של חגיגות יום העצמאות, והגדוד השושי התפרק. ‫התייחס... ‫-כל חטיבה תפתח התפקה. ‫-התייחס לנושא של פירוק הפלמר. ‫פירוק הפלמר, קודם כל, ‫היו פה שני שלבים שצריך להבדיל ביניהם. ‫היה פירוק מטה הפלמר, ‫שהוחל בנובמבר 48, ‫אבל הגדודים עדיין נשארו ופעלו הלאה. ‫עד למאי בערך... אפריל-מאי 49, אבל אז הפלמ"ח פורק והייתה פקודת ארגון חדשה של הצבא, והחטיבות שנשארו בצבא לא היו חטיבות של הפלמ"ח, ההמשך של חטיבות הפלמ"ח במסגרת ההתארגנות הזאת, פקודת ההתארגנות היו כחטיבות מילואים, אבל הם כמובן האנשים, חטיבת יפתח באופן מיוחד, או הגדוד השישי באופן מיוחד, אפשר לומר, היה מורכב מהכשרות של תנועות הנוער, שפעלו במסגרת הפלמ"ח, וזאת אומרת, מבחינת ההרכב, הגדוד השישי החזיק, הגדוד הראשון גם כן, אבל יותר הגדוד השישי עוד, יותר מיחידות אחרות בפלמ"ח החזיק הרבה הכשרות, שחלקם עם השחרור הלכו ויצרו התיישבות חדשה. הייתה הכשרה אחת שעוד אפילו לפני מבצע יואב השתחררה, אחרי המלחמה במרכז, מבצע דני, זאת הייתה הכשרת
קיבוץ יפתח, כן, ש... הם השתחררו באוגוסט. הם השתחררו ב... כן, משהו כזה. הם ממש ערב הירידה ל... כשאני באתי ליפתח, לסרפן, בשביל לרדת, אני כבר לא מצאתי אותם, אני רק מצאתי את אלה שהשאירו באחוזי הפיקוד, כמה ממקפים ומפקד מחלקה. אנחנו ערכנו לפני שנה, שנתיים, עם ישעיהו גביש, חבר יפתח. כן, הוא נפטר לפני, כן. את ספר 60 שנה ליפתח. והשאר הוא צילום של פקודת המבצע שמשחררים אותם מהצבא בשביל להקים את קיבוץ יפתח. קיבוץ יפתח. וממש נשמח. כן, הם אחר כך קיבוץ יפתח התפלק, וחלק מהם, אלה שהיו בגדוד השישי, עברו לקיבוץ הגוש גדות, כן. עכשיו, אתה אישית משתתף בכינוסים, אמרת, כינוס אחד אתה פשוט חולה, אבל המעורבות האישית שלך בנושא של פירוק הפלמ"ח. לא הייתה לי מעורבות אישית בפירוק הגדוד, הגדוד בא. אתה לא מפרקים, אתה מהמתנגדים. אני לא... טוב, אז זה צריך לחלק את זה לשני חלקים, לשני זמנים. מה חשבנו אז, מה אני חשבתי אז, ומה אני חושב בהמשך, מה אני חושב היום. רציתי לשאול אותך, אבל אתה שואל את עצמך, זה יותר טוב. אז פירוק הפלמ"ח דאז, בכל אופן, הוא ב... בהרגשה משותפת של המפקדים שנפגשו, היה כנס אחד בנען, היה בהשתתפות בן גוריון של מפקדי הגדודים של הפלמ"ח, זה היה עוד ערב הפיזור של מטה הפלמ"ח, זה היה אחרי ש... אחרי שכבר עלינו מ... אחרי שעלינו ממבצע יואב, כן? היה כנס הזה בגבעת ברן, אבל שם... או, סליחה, אני עשיתי פה ערבוב, הייתה התכנסות של מפקדי הפלמ"ח בנען, בבית ברל בנען, בהשתתפות בן גוריון, ושם היה ויכוח מאוד... מאוד חריף בין המפקדים של הפלמ"ח ובין הדיון. אני באופן אישי לא השתתפתי בדיון, מי שבלט שם היה איסקה וכמה חבר'ה, מה? מרקה דוידזון? לא, מרקה דוידזון זה סיפור אחר, יותר מאוחר. מרקה דוידזון גם לא היה בפלמ"ח. אז ממה הכי התרשמת שם? אבל הדיון הזה בנען היה בטונים גבוהים, בהתלהמות רבה מאוד. אני לא השתתפתי, אני גם לא מתלהם גדול, נגיד ככה, אבל לא השתתפתי בדיון. אני זוכר משם את איסקה בעיקר ואת... עוד חברים אחרים, אז זה היה בעצם כבר בערך כחודשיים לפני הפירוק עצמו של... שלושה חודשים לפני הפירוק עצמו של מטה הפלמ"ח. מה הרגשת? זה היה עוד לפני מבצע יואב. מה אתה מרגיש? פה, לא מסתדר לי פה משהו מבחינת זמנים. גילי, מה אתה מרגיש אז? מה אני מרגיש, אז אני, כמובן שאני התנגדתי לפירוק הפלמ"ח, לאופן הפירוק, אבל בהמשך הימים, בהמשך הזמן, אז כמובן מבחינת החשיבה יותר נבונה ופחות רגשית, אז היה סביר בעיניי מה ש יפשיט במשך הזמן, גם לדעתי דהיום, שפירוק הפלמ"ח היה מוזר, כמובן שהוא היה צריך
להיעשות בדרכים יותר נאותות. בכל אופן, השילוב של ניסיון הפלמ"ח, של רוח הפלמ"ח, עם הניסיון של אנשים שבאו מהצבא הבריטי, היכולת הלוגיסטית שלהם, היכולת המקצועית שלהם, הם בהפעלת יחידות גדולות יותר בזמן מבצעים. כל הדברים האלה שהם במידה זאת או אחרת באו לידי ביטוי עם הקמת הצבא, על ידי אלה שנשארו בצבא. על הדברים האלה היו צריכים לעשות ביותר הבנה, והם הם נעשו בצרימה גדולה באותה תקופה. את הביקורת אתה מפנה לעבר בן גוריון? לא רק לעבר בן גוריון, מכיוון שכל מה שהתרחש אז היה גם מושפע ומעורב עם אמוציות פוליטיות, כן, שכנגד לא עמד הפיקוד של הפלמ"ח דווקא, אלא עמד הפיקוד הפוליטי של המפלגה שאחר כך הייתה מפ"ם. מפ"ם, בעיקר מפ"ם ב-49 כבר. כן, לא, אבל אתה אומר, זה היה חלק מתוך כבר הוויכוח בין מפ"ם למפ"ם. כן, זה היה חלק מהוויכוח הפוליטי, הכללי והמפורט. ככה ש... כי מבחינה, אני לא יודע להגיד את זה, מבחינה היסטורית בן גוריון, אפשר לכנות את זה כך, הוא צדק, אבל הוא צדק בעצם החשיבה שנגמרה המחתרת בכלל, אבל תוך כדי זה גם קצת באשמתו, לא לגמרי באשמתו. יש עד היום, יש איזה ערבוביה של מחתרות, הייתה מחתרת, היה פלמ"ח, היה אצ"ל, היה לח"י, היה פלמ"ח, לא יודעים שהייתה הגנה, לא יודעים שפלמ"ח היה חלק מההגנה. עכשיו, זה שייך בסופו של עניין, גם היום, זה שייך לתוצאה של אותם הוויכוחים שהיו אז על פירוק המחתרות, על בניית צבא, ולא עשו את זה ברוח טובה, ולא עשו את זה בשום שכל. ולכן, גם אחד כמוני שחושב שהיסטורית זה היה מוצדק, שהיה צריך לפרק את הפלמ"ח, אבל לא צריך היה לעשות את זה ככה בדיוק. אז כל מיני פתרונות שנותנים היום, היה צריך לעשות יחידות מיוחדות, היה צריך לעשות כל מיני תרגילים שכליים לאחור, לעבר, שעושים היום, הם לא תופסים. היסטורית. אגב, אם להכיל את זה על גם החשיבה על העניין הזה, על חברי מפ"ם, על מנהיגי מפ"ם, כמו מאיר יערי במשך כל השנים, הוא הצדיק את בן גוריון על פירוק הפלמ"ח. הוא הצדיק את זה, גם לא הסתיר את זה, גם ברעיונות שהוא נתן, אני חושב שהוא צדק. אבל גם באותה עת הוא הצדיק? באותה עת הוא היה חלק מהמקהלה נגד, לא... אבל יותר מאוחר, הוא דווקא בחשיבה הנכונה שלו, של יערי, חוף מניין זה, הוא הגיע גם מביע את זה, הוא לא הסתיר את זה, לא עשה מזה, הוא לא התחבא מאחורי כל ההתנגדות הזאת שהייתה לפירוק הפלמ"ח. חזן פחות, הוא לא, אצל יערי זה בלט, שהוא בכמה רעיונות, הוא
הוא הצדיק את זה. הוא הצדיק את זה. ואתה ראית סימטריה בין זה לבין ההתנהגות של בן גוריון בפרשת אלטלנה, ואחר כך בפירוק העצב והלחי. טוב, אי אפשר לעשות פה בדיוק, למרות שהייתה, כמובן, הייתה ערבוביה, אבל לא הייתה כל כך, נגיד, ערבוביה אצלי בחופן, בראש, בחשיבה על הדברים, או בהתייחסות לדברים אז, אבל יכול להיות שלמשל לגבי פירוק הפלמ"ח, המפקדים, שכבת המפקדים הרחבה יותר של הפלמ"ח שהייתה, שהתנגדה לפירוק הפלמ"ח, והם גם פוליטית וגם ראו את זה כבית וכמסגרת הצבאית שלהם. אז יכול להיות שאם אני לא חשבתי בדיוק ככה, אז אולי לא, זה לא היה כל כך סביר, או לא היה כל כך, או אולי אני שפן יותר מדי, הייתי להשמיע קול, ובחופן לא היה לי איזה, בוודאי שלא היה לי קול לפירוק הפלמ"ח, אבל במחשבה על עצמי, אני חשבתי אז ובהמשך, שהיה המהלך, למרות שהיו בו כל הסטיות, אבל הוא היסטורית, היה נכון. ‫באיזה מידה זה השפיע אחר כך על... ‫מה קרה אחרי שפורק הפלמ"ח לחטיבת... ‫החטיבה היה ארגון מחדש של הצבא, ‫הייתה פקודת ארגון ‫שהשאירה חטיבות מגויסות, ‫השאירה רק את גבעתי ואת גולני, ‫וההמשך של חטיבות הפלמ"ח ‫היה בחטיבות מילואים. אז יש עד היום, עד עצם היום הזה, יש רגע לחטיבות, גם היו מספרים. פלמ"ח זה היה חטיבה 10. חטיבת הנגב היה חטיבה 12. חטיבות המילואים, המפקדות שמגויסות של חטיבות המילואים בצבא קבע, הולכות עד היום עם התג בכתף, בתג של חטיבת פלמ"ח. ואני לפני שנתיים בערך, הזמינו אותי לסיור לימודי, בעקבות המלחמה של חטיבת יפתח ההיסטורית. שעושים מפקדי חטיבת המילואים הנוכחית, אז היה לפני שנתיים, לכבוד זה שהמח"ט שלהם, המח"ט במילואים, מתחלף עם מח"ט אחר. והם עושים סיור בעקבות, הזמינו אותי, אז אני הייתי בקטע הזה של מבצע יואב וקבוצת ארז, ויצאתי איתם לסיור, זה מול מעבר ארז היום, ו... ‫הסברתי להם את המלאכים ‫שהיו אז במבצע יואב. ‫והם מנסים, החטיבות המילואים, ‫עד היום הזה, זה 60 שנה, ‫מנסים לשמור על המורשת הזאת, ‫שזה חשוב, אבל כמובן, ‫אם כבר מדברים על זה, ‫היום... מורשת העבר הזה להנחיל לחבר'ה שמאוד מאוד טוב להם לראות את האח הגדול ואת האח הקטן ואת ההישרדות, אז להנחיל להם את העבר הזה זה די קשה. עכשיו לצערי הרב גם אלה שרוצים להנחיל, כמו מוסדות, כמו מוסד שאני די קשור אליו, מרכז גלילי, כבר כמה שנים טובות. עושים את זה אבל זה סיפור אחר, אני לא רוצה כרגע להיכנס לזה, אבל עושים את זה בפרופורציות הלא נכונות. במקום
במקום להתמקד בצד המחקרי והעיוני, ועושים את זה, יש הרבה עשייה בזה במשך השנים, אבל יחד עם זה כל הזמן פוזלים הצידה לכל מיני תוכניות לימוד לא רלוונטיות בבתי הספר, נכנסים על זה אלה הן כבר שאלות דידקטיות שקשורות גם בפעילות של משרדי החינוך לדורותיהם, ויותר מבחינת המוסד הזה שאני מדבר עליו, זה יותר עניין של יחסי ציבור, זה לא נותן שום דבר לחינוך. זה שלא מבדילים היום בין אצל לחי ופנח הגנה, דור הצעיר, זה לא... גילי, מה קורה איתך אחרי פירוק הפלמ"ח? אחרי פירוק הפלמ"ח, אז ראש אכ"א וענף הסגל, זה היה יחד אז, האלוף משה צדוק, שאני הכרתי אותו ואני סיפרתי עליו מקודם, שהיו גם יחסים אישיים טובים, אז הוא מזמין את מפקדי הפלמ"ח לרעיונות ומנסה לשלב אותם בפעילות של ההתארגנות מחדש של צה"ל. טוב, הוא עושה את זה כל אחד לכיוונו, אז אותי הוא מציב יחד עם שני חברים שהם לא חיים, משה גורן ועודד מסר. עודד מסר היה בהמשך, היה מנכ"ל הבנקים, ומשה גורן היה אלוף בצבא, נשאר שנים. ‫מילואים, שניהם נפטרו, חברים טובים. ‫מציב את שלושתנו כלשכה אופרטיבית, ‫כך קראו לזה, ‫בהנהגתו של דוקטור ישראל בר, ‫שהתעורר ספק אם הוא דוקטור בכל אופן, ‫אז הוא לדעתנו עוד היה דוקטור, ‫וזאת מחלקת התכנון של המטה הכללי, ‫שעוסקת ב... בהשלכות שיש, גם התקציביות וגם הארגוניות של התהפכות הצבא למבנה מצומצם יותר ומבנה חדש, שאיננו תואם את המערכת התפקודית שלו בתקופת המלחמה. עוסק בזה ועוסק גם בביטחון השוטף, פיקודים השונים שישנם, זה עוד אז לא, כן, זה כבר פיקודים, זה כבר לא חזיתות, פיקוד צפון, פיקוד מרכז ופיקוד דרום. אני במסגרת הזאת, אני הייתי אחראי על חזית הדרום, אחריות מאוד מפוקפקת, זה משהו מאוד אוורירי, אבל במסגרת הפעילות של מחלקת התכנון היו מין גזרות כאלה של אחריות, ואני הייתי אחראי על הדרום, אלוף הפיקוד הדרום היה אז משה דיין, זה היה אחרי שזרקו את יגאל אלון בן גוריון, העיף את יגאל אלון מתפקידו, הוא היה בחוץ לארץ ומינה את משה דיין במקומו. ואני זוכר שאני טסתי איזה טיסה מתל נוב לאילת, אז התחילו אז לבנות את מבצר אילת. אז אני התעסקתי עם זה, נסעתי יחד עם משה דיין, לא, יחד, טסנו באווירון, הוא שלו, אני שלי. אבל היינו כאילו יחד לפרויקט הזה. אז לא, שלא יהיה מובן פה שאני פה משהו עם... שאני מגדיל את עצמי מי לצ... לא חושדים בך שאתה... כן, לא, אז לא, אני זוכר... אתה דייניסט, אתה... לא מבחינה פוליטית, אלא... מבחינת הגודל של האיש, אני לא... הגודל שלו הוא שאתה לא פחות ממנו. לא, אז בסדר, אז נסענו לטפל במבצר אילת,
שזה, זה היה בין אחריות אווירית כזאת, עשו גם, עשו גם אז, עשו את הכביש בערבה, את הכביש החיבור לאילת, אז אני התעסקתי גם עם זה, זה היה עם מעץ, ועם כל מי שהיה, זה הכל במסגרת, זה הכל במסגרת, זה כבר 49. זה 49, כן. אני רוצה לעשות לפתוח סוגריים גדולים. כן. ולהתייחס לישראל דרך. ותתאר את ההיכרות שלך איתו, ואחר כך מה שקרה איתו במשך השנים, וגם את הקשר שלך עד יום אותו. אנחנו ניתן לזה כמה וכמה דקות טובות. אני עם ישראל בר לא היה לי שום קשר או היכרות סמוכה עד שבאתי לעבוד במחיצתו תחת פיקודו. אז המזכירה שלו, מזכירת המחלקה הייתה רחל מכבי, שאתה הכרת אותה ודאי, חברת חצור. חצור. אחר כך סופרת הייתה, והיא הייתה עוד בצבא קבע, והיא הייתה אלמנותו של מכבי. מכבי מוצרי, אחר כך עברה ל... נכון. לפני כמה שנים נפטרה, הייתי בלוויה שלה. אז היא עבדה עם בר, הייתה מזכירתו. ובמחלקה עבדנו הלשכה האופרטיבית, וקצין המנהלה של המחלקה היה גם קצין מנהלה, היה טיבי, שהוא היה גם כשאני הייתי בגדוד השלישי, בחטיבת יפתח, הוא היה השליש של הגדוד, שליש מפייניק מובהק. מה שמו? טיבי קליין, הוא אחר כך טיבי קדר. הוא אחר כך נשאר מי ראית? וטיבי קליין אחר כך היה קצין המנהלה של המוסד הרבה שנים. ואנחנו בעיקר לשכת התכנון התעסקה הרבה, היה אז בארץ איש בן גוריון הביא אותו, והפוליטיקאים משמאל שאלו על זה הרבה שאילתות בכנסת, קראו לו פרד האריס, שהוא היה קצין בדרגה לא כל כך גבוהה בצבא האמריקאי, עשו ממנו פה בן גוריון, עשה ממנו איזה גנרל גדול, אבל הוא לא היה כזה. אחרי מרקוס הוא הפך אותו גם כזה. כן, כן. ומפ"ם בעיקר סתם מזה תיק שלם של שאילתות בכנסת בעניינים. הוא אימפריאליסטי. אבל מה? הוא אימפריאליסטי, ומה? כן. אבל, לא, היה איש זר ולא פרסמו את זה ולא שמעו את זה בסוד כאילו, ואנחנו פעם אחת נפגשנו איתו, בעיקר עסקנו בתוכניות הצמצום שלו, של הצבא, של ההתארגנות, שבעיקר היו לו גם השלכות תקציביות. אנחנו התעסקנו עם העניין הזה הרבה. אז לא יצא מזה שום דבר מההתעסקות. אחר כך היה באותו זמן, זה היה כל הנוכחות שלי, גם של שני החברים האחרים, יחד עם בר, סך הכל זה היה בתחום של חצי שנה בערך. בסוף חצי השנה הזאת בר השתחרר בכלל מהצבא, ואנחנו עברנו גם לדברים אחרים. מה היה מיוחד בו אז שאתה... רגע, אני אגיע לזה, רציתי להגיד פה משהו... כן, רציתי להגיד משהו אחר, שבחודש אוגוסט היה כנס קצינים בכירים בתל השומר, תל ליטווינסקי אז.
בהשתתפות שר הביטחון, בשר הביטחון העם שם, ושם מרקה דוידזון, שעבד עם שמעון אבידן במחלקת המבצעים, בסמיכות אלינו, אנחנו בנפרד, מחלקת תכנון, אין מחלקת מבצעים. מרקה דוידזון שם יצא בלשונו ובסגנונו וברוחו, יצא שם בנאום מאוד מתלהם נגד בן גוריון, והתוצאה הייתה שלמעשה גירשו אותו מהצבא, שדורי אמר לו ללכת, זה היה עוד תקופת דורי, ואז שמעון אבידן מתוך סולידריות עם מרקל, ולא רק סולידריות עם מרקל, אלא מתוך חשיבה לא אחרת מזו של מרקל, שהוא ביטא אותה בנאום שלו שם בכנס, אז הוא עזב גם כן את הגיש את ההתפטרות שלו, ואז פשוט לקחו את מחלקת המבצעים ואיחדו אותה עם מחלקת תכנות. אז בר היה גם ראש מחלקת מבצעים וגם ראש מחלקת תכנות. ואנחנו עבדנו במסגרת הזאת, עבדנו יחד איזה חצי שנה. ובר, אז מה הייתה, הוא הזדהה עם מה שקרה? מי? עם הביקורת של דוידזון ו... מי, בר? ושימון מי, בר? כן. Okay. בר הייתה לו, בר היה... הייתה לו ככה... מידה של בתחנות, של הגלגנות, של דיבור לא תמיד אמיתי, אבל היה לו זה היה ככה חצי סטירה כזאת. עכשיו אפשר לייחס את זה אם מסתכלים מהיום לאחור על האישיות שלו, אפשר לייחס את זה בכלל לתיאטרליות שלו, של בר, שהוא בעצם, מכיוון שאנחנו לא יודעים יותר מזה, אנחנו יכולים להגיד שהוא היה מתחזה. הוא התחזה, הוא בא... עכשיו זה שבר היה מתחזה, זאת לא הייתה דתי אז, כשאני עבדתי בסמוך לו. זה שהוא היה אישיות מלבד הקווים הרציניים של האישיות, אז זה שהייתה בו תיאטרליות, הייתה בו מוזרות, זה גם ראינו אז, אבל זה לא מי שהעריך את ה... הצד הרציני שלו, שהתבטא בעיקר בכושר הניתוח שלו, בכושר התיאורטי שלו, אז הוא לא... הוא הנמיך את העניין הזה, ולא עשה, לא, לא, לא עשה איזה מין דינו מה הוא בר, אם הוא כזה או כזה. אז היו הרבה אנשים שלא אהבו אותו. שלא אהבו אותו. קודם כל, יש חוף בהמשך השנים, היו אנשים, לא רבים, אבל היו כאלה שהם אמרו שהם כבר אז הם ידעו שזה לא הוא, שלא זה, שהעבר שלו אפור. והם גם תוך כדי כך, הם גם... למעשה ירקו לבאר שממנה שתה כל הצבא, כי מה שבר מבחינות מסוימות נתן לצבא בתחום החשיבתי, לא בתחום המבצעי, הוא לא ידע מה שאז הוא לא הרע ולא לא שבועילים, לא הוא לא התגלה כרובעי מספר אחד, ואני לא פגשתי אותו גם במטווחים או ב... כן. אז מי שהכיר אותו אז היו גם אנשים שהכירו אותו גם יותר מקרוב. מראשית בו לארץ, הוא בא לארץ, הוא היה נותר בירושלים, נכנס להגנה, ובהגנה מפאת...
לא מפאת חשיבותו, אלא מפאת חשיבתו, אפשר להגיד. אז הוא התקדם במחלקת הדרכה, מחלקת התכנון, והיה למה שהיה. עכשיו, הכושר האינטלקטואלי שלו, בכל אופן לדעתי, היה ללא תקדים, בכל אופן בין אנשים שהסתובבו בצבא, אף אחד לא היה. עכשיו, זה שהוא... הוא אז היה נחשב לעם ומחה הצבאי? תראה, הוא נמשך, הוא אז נחשב לאיש, למרות שהוא לא יודע להרצות, למרות שכמו שהוא בעצמו אמר, היה מתחיל להרצאה, היה אומר אצלי, זכר נופל על נקבה, בעברית שלו הייתה משהו מיוחד. אז הוא בכל אופן היה איש שהרצה על היסטוריה צבאית, והרצה על שאלות כלליות, על שאלות אסטרטגיות, כלל עולמיות. הוא ליווה את ההגנה גם בתקופת מלחמת העולם השנייה. והוא בכל אופן, בכל מה שהוא כתב אחרי מלחמת העצמאות, אז הוא למעשה, הוא הניח, הוא, לדעתי, הוא הניח את היסוד להיסטוריוגרפיה הצבאית, למחקר, הוא היה הראשון שחילק את מלחמת העצמאות, נתן לתת לה את ה... מבחינת התיקוף של המלחמה, ידע לתת לה את השלבים, לא רק את השמות לשלבים, אלא את התוכן של השלבים. והוא עסק גם בשאלות הביטחון, השיטחון ה... זה לא הביטחון השוטף, ביטחון השוטף זה מושג אחר יותר, אבל הוא בשאלות הביטחון של המדינה, לכל אורך התקופה שהוא היה כתב של דבר, ושאחר כך של הארץ. אז הוא ליווה את האירועים, גם בידע, גם ביכולת ניתוח, גם בהכללות שאף אחד לא עשה כמוהו באותו זמן. מה הייתה השקפתו הפוליטית אז לדעתך? עכשיו כל ההתפתלות הפוליטית שלו, אז כשהוא היה בהגנה, הוא היה קרוב מבחינה גם חברתית, אם אפשר לומר, מבחינה... פוליטית היה, לא, היה קרוב לאנשי אחדות העבודה. אז כשקמה מפ"ם והוא הצטרף למפ"ם, אז הוא בא עם הנדוניה של אחדות העבודה. בא עם אנשי אחדות העבודה. הוא לא הייתה לו קרבה ניכרת לאנשי השומר הצעיר. בקורסים של ההגנה, שבהם הוא הרצה ובהם הוא השתתף, אז הוא בעיקר קרבתו החברית, אם אפשר לומר את זה, לא היה לו איזה חברים או משהו, הוא לא היה מעורב מבחינה חברתית בשום קליקות או דברים כאלה, אבל אלה היו יותר אנשי התשתום משהו. ‫הוא מקורב באחדות העבודה. ‫היה יותר מקורב לאנשי אחדות העבודה. ‫אחר כך בתוך מפ"ם, ‫כבר כשקמה מפ"ם, ‫עם התפתחותה של מפ"ם, ‫הוא יותר ויותר היה ככה שתול ב... בקו השמאלי, באגף השמאלי של המפלגה. זה גם בא לידי ביטוי אחר כך, כשהוא היה
חבר ועדת הביטחון המפלגתית. הייתה ועדה כזאת שהיו ברור רבינו בן אהרון וסיני, בעצם זה כבר היה, הוועדה הזאת בעיקר הייתה דווקא פעילה בתקופה שקדמה, שהייתה יותר קרובה לתקופת הפילוג של מפ"ם. והפעילות, אני כתבתי את זה בחיבור הזה שעסק בזה, גם הפעילות הלא לגיטימית של המחלקה הזאת בנושא של המודיעין הפוליטי ושל קצת דברים אחרים זה סיפור אחר, אבל לא קשור אבל בכל אופן בר בתור איש של למרות שהיה יותר מבחינה פוליטית, הייתה יותר בנטיות ובהליכות היותר שמאליות, אבל למעשה היה כבר במחלקה הזאת, היה מידור בין אנשי השומר הצעיר של מפ"ם לבין אנשי אחדות העבודה של מפ"ם, זה כבר היה בשנה לפני הפילוג. אז הם עסקו למשל במודיעין או מידע, באגירת מידע פוליטי, כי לא היו אז בממשלה, אז זה היה ממודר מאנשי אחדות העבודה. אז ישבו אנשים כמו בן אהרון וכמו כמו סיני וכמו בר, ישבו עם ברוך רבינו מהצד השני ואחרים בתוך ועדת הביטחון הזאת, אז הם אז בחדר השני עסקו בכל מיני שוורצי גשפטן שלו, שוורצי גשפטן מקראות, שהם היו ממודרים מזה. אז גם בר, גם לא סמכו עליו כל כך, מפני שהוא לא תמיד חשבו שהוא יודע לשמור סוד. אז גם דברים שהיו יותר בתחום היותר יותר סודי, יותר מעורפל, אז לא... עכשיו, מי שיעריך את האישיות הזאת מתחילתה ועד הצופה, אחר כך עבר למפאי. לבן גוריון, מפאי. אז מי שיעריך את האיש הזה, עם כל הבלופים שהוא גם פיזר בפשח, בעיקר בחלק האחרון של הביוגרפיה שלו, אז הוא בא למסקנה שהאיש התחזה. זה התחיל מזה, שכשהוא בא לארץ, או באיזושהי הזדמנות, או באיזשהו מצב שאני לא יודע מה הוא היה, הוא אמר שהוא היה בספרד. עכשיו, היות ויש אידיה, לפחות לא אידיה, אלא מחשבה שהוא בכלל לא היה שם, אז ברגע שהוא אמר את זה, מזה הוא הסתבך הלאה והתחזה הלאה. ועד כל מיני סיפורים שהוא גם לחברים שלו סיפר, שאני יכול להגיד שאני נמניתי על החברים שלו גם אחרי שהוא עזב את מפ"ם, אחרי שהוא עבד במשרד הביטחון, הוא ישב במשרד הביטחון בקריה בתל אביב, ישב חדר על יד שר הביטחון, על יד בן גוריון, והיה מיועד לכתוב את ההיסטוריה של מלחמת העצמאות. והוא התחיל את זה בזה, מה שהוא כתב על לטרון, וזאת הייתה כאילו מבחינתו הייתה איזו הפכפכנות לגבי מה שהוא חשב קודם על לטרון. אז היה פה תמיד, בכל מה שהוא עשה, איפה שהיה, היה מאמץ של הסתגלות גם של התחזות כנראה, בכמה וכמה דברים שהיו
היו פרטים ביוגרפיים שלו, הביוגרפיים שלו. בן גוריון החשיב אותו כיועץ כן, בן גוריון החשיב אותו. בן גוריון עד לרגע מעצרו חשב אותו כאחד האנשים. הוא לא היה היועץ הצבאי. היועץ הצבאי של בן גוריון היה איש שהיה מתנגד מוחלט של בר, והם רבו ביניהם. נחמי ארגוב? לא, נחמי ארגוב היה שליש של בן גוריון, אבל היה פריץ אייזנשטט, שהוא היה קצין ממוצא מאסכולה פרוסית, אוסטרית, אבל בר היה, אבל בר מבחינת הידע שלו ומבחינת התפיסה גם המחקרית שלו, של בעיקר של מלחמת העצמאות, וזה לא, אני לא נכנס לזה אם הוא קודם הייתה לו ביקורת קשה על הטרון ואחר כך הוא כתב על כתב על הטרון דברים שהם בעצם שייכים לשאלה ירושלים בכל מחיר כן או לא, כן, אבל היכולת שלו לנתח את השלבים של המלחמה וגם לכנות אותם בכינויים הנכונים הייתה שלו. עכשיו אם בימיו לא לגבי ההגנה ולא לגבי מלחמת העצמאות, לא היה מחקר, לא היה שום שדה מחקר רציני. והוא למעשה, לדעתי, הוא הניח את היסוד להתפתחות ההיסטוריוגרפית של התקופה הזאת. אתה היית נפגש איתו? מתי? אני נפגשתי איתו גם לאחר שהוא... כן, אז זה תספר. אני נפגשתי איתו גם... אני ביקרתי אותו גם בבית הסוהר, כשהוא ישב פה, אני ביקרתי אותו גם בבית הסוהר. אז בבית הסוהר, בפגישה הראשונה, האבא של דדה, שכבר לא חי, אבל הוא אז היה הוא היה נוסע לבית הסוהר פעם בשבועיים עם מכונת הסרטה של הקיבוץ, והיה מסריט לעשירי והיה מסריט אז כשבר הגיע לשעתה, אז והוא ידע שאבא של דדה הוא מבית אלפא, אז הוא ניגש אליו בר ואמר לו, תמסור שלום לגידי, טוב? אחרי זה... בתקופה הזאת של מחלקת תכנון והמטכ"ל, התקיים גם באותו זמן, בחודש אוקטובר, אני חושב, זה היה כנס הראשון של הפלמ"ח בתל אביב. כן, אבל זה נגיע תכף, תסכם קודם את נושא ישראל בר, שהיינו בתוכו, שמזמינים אותך. הוא מזמין אותך או מוסר לך דרישת שלום? כן, אני מבקר אותו בבית הסוהר, והביקור שלי הוא, אני נוסע עם המסריט באופן לא לגלי, זאת אומרת, אני לא מבקש רשות ממפקד בית הסוהר, אני בא לבית הסוהר ובכניסה בפנים, במודיעין של חדר הקבלה שם, בא ניגש אליי אחד האסירים,
שהיה בוגר חטיבת גבעתי, הוא היה ראש האסירים באותו זמן, הוא ישב שם בגלל זה שהוא מכר לירדינים בקר באופן... בלתי לגלי, והוא אמר, תבוא אחריי, בר מחכה לך. בסדר, הלכתי אחריו, הסרט חושך, אני יושב עם בר, אני מתיישב על הספסל האחורי, הוא אומר לי, מפקד בית הסוהר כלום, לא בעניין, רק ראש האסירים. הוא אומר לי, תגף בר יבוא ויצטרף אליך, בר יצטרף אליי, ישב על ידי בספסל, היה מרגש מאוד להיפגש בית הסוהר, ו... מה היה הסרט, אני לא יודע, כי כל הזמן דיברנו. בשלב מסוים של הדיבור, אני שואל אותו, ישראל, מישהו ביקר אותך מלבדי? אז תכף נגיד, מה הייתה התשובה שלו? בכל אופן, מי שביקר אותו במלבדי, במשך כל התקופה שהוא היה בית סוהר, חוץ מאשתו, היה אברהם שווייצר, העורך הכלכלי של הארץ, שקודם נזכרנו אותו בהקשר זה שהוא התחתן עם החברה ממצרים. אז ואני פעם נפגשתי עם אברהם שווייצר, וככה החלפנו רשמים מהביקור אצל בר. אז אני שואל אותו, מה אתה ביקרת אותו? אז הוא אומר, כל מי שדורכים עליו, אני בא לבקר אותו. אני דואג לו. אז הוא היה, הייתה לו נשמה טובה, הוא היה אז דווקא ממה שקראו מנערי פרס. אז כשאני שואל אותו, מי ביקר אותך? הוא אומר לי, אף אחד, זה היה עוד לפני ששפייצר היה אצלו, הוא אומר, אף אחד יכול לבקר אותי רק מי שמזדהה איתי פוליטי, מי שמזדהה איתי רעיונית, משהו בנוסח הזה. אז אני אומר לו, ישראל, יש לך תרבות, אני לא באתי לבקר אותך משום שאני מזדהה איתך, אני באתי לבקר אותך כחבר. נקלעת לכאן ולא לבית הסוהר בבאר שבע, ואני בבית אלפא, זה קרוב. ומלבד זה, אתה תכננת לבקר בבית אלפא, הוא ביקר לפני זה, לא... אבל הוא תכנן שוב לבקר. אז אני אומר לו, אז אני באתי אליך. אז הוא... אבל אני באתי כחבר כועס, כי גם לחברים שלך אתה לא תמיד אמרת האמת. אז הוא נותן פיקה עם האגרוף על הספסל, זה היה ספסל כזה כמו שהיו בחדרי אוכל פעם, בקיבוצים. נותן פיקה ואמר, אני לחברים שלי רק אמרתי אמת, ואיפה לא אמרתי, איפה לדעתך לא אמרתי אמת? אני אומר, לא תמיד אמרת אמת. הנה, סיפרת לי שאתה היית, הוא היה לפני שהוא נעצר, הוא היה במסע הרצאות מטעם נאטו, ומברלין המערבית הוא עבר לברלין המזרחית, וסיפר סיפור שהוא טס לוורשה, ובוורשה, מוורשה הטיסו אותו לקרמלין, ובקרמלין הוא נפגש עם, נו, מה שמו, האידיאולוג של הקומוניסטים באותה תקופה. ז'דנוב, לא ז'דנוב, לא שוב, אני זוכר תקף, והוא חזר, סיפור שלם לסיפור הזה. אז הוא אומר, לחברים שלי סיפרתי רק אמת ורק... אז אני אומר, אבל את הסיפור הזה אתה סיפרת במשפט, אתה בעדות של שוקן, אתה ענית כשהוא... שהוא גם כן סיפר במשפט שהוא שמע ממך את הסיפור הזה. אז אתה ענית במשפט, אמרת, אני אמרתי את זה רק בשביל לעודד אותו לגבי היחסים בין ישראל ובין ברית המועצות. אבל זה לא היה אמת. נו, זאת אומרת, בשביל מה סיפרת לי? אני מבין שסיפרת את זה לשוקן, שהיית צריך לעודד אותו, אבל בשביל מה אתה צריך לעודד אותי? טוב, בנוסח זה הלכה השיחה,
אני בביקור אחר, אני כבר הלכתי דרך מפקד בית הסוהר, ומפקד בית הסוהר הלך איתי אחר כך לראות את המפעלים שיש בחצר בית הסוהר, מפעלי מלאכה. אז בר בא ממול, אז אני אומר לו, בסדר, אני אלך, אבל בתנאי שלא, שבר לא צריך לדעת שאני היום פה. כי זה היה ביקור רק אצל מפקד בית הסוהר. אז בר בא ממול, עשה אחורה פנה והצטרף לסיור שלי, מפקד בית הסוהר, בחצר שם, כאילו זה ביקור של הזה. ודיבר על רבין, ודיבר על פה, על שם, בלי שום מעצורים. זה דווקא מצא חן בעיניי, שלא היו שום מעצורים גם בבית הסוהר. אחר כך הוא שם בתא שלו, היו לו יחסי מריבה עם... הוא אגב ירצה שם על היסטוריה צבאית וכל מיני דברים. היו לו יחסי מריבה עם אחד האסירים. אז מפקד בית הסוהר מפעם לפעם היה מצלצל לי, והיה, אני באותה תקופה הייתי בדיוק מזכיר קיבוץ, אז ישבתי במזכירות, היו לי גם קשרים איתו בנושאים אחרים. אז היה מצלצל אליי והיה אומר, תשמע, היום זה בזה אתה מוכרח לבוא לראות את בר. זהו, הוא נפטר בבית הסוהר. היית מבקר אותו הרבה? לא הרבה, זה מה שאני מספר, זה כמה פעמים. זה כמה פעמים, וחוץ מזה ביקור אצל מפקד בית הסוהר שלא בנוכחותו. פעם אחת הוא הזמין אותו לחדר המפקד, וכי אני אמרתי לו, זה היה אחרי הפעם הראשונה, אמרתי לו, אני מוכן לבקר אותו, זה רק בנוכחות, לא באופן, לא בלתי לגלי, רק בנוכחות של מפקד בית הסוהר, שהוא גם לא התבייש לדבר כשהיה נוכח מפקד בית הסוהר. כל מה שהיה לו להגיד, היה אומר. תגיד, בגלל קיצור הזמן, הייתי רוצה רק שתגיד כמה משפטים, מה אתה חושב על הפרשה הזאת בכלל? של ישראל בר? אני חושב שישראל בר... כמובן שבביוגרפיה האישית המוקדמת שלו היא בסימן שלה. אנחנו לא יודעים. למרות ש אני בתקופה יותר מאוחרת, אני המלצתי לרם אורן בשנים האחרונות, אחרי שהוא הצליח כל כך בספר שלו לטרון במטרה תל אביב, שהוא באמת העניק לדור הצעיר של היום, העניק קטעי היסטוריה בצורה שהוא יודע, נניק. אני אמרתי לו, תיקח את הדמות של בר, שהוא, ותעשה מזה, הוא אוהב לעשות דרמה פלוס. אז האישיות של בר, מי ראשית בואו לארץ. הוא בא לארץ, הצטרף להגנה, וכל ההשתלשלות הביוגרפית שלו, והמאוחרת בעיקר, אז היא נותנת באיזשהו אופן, היא נותנת ביטוי לדילמה שליפתה אותנו, עוד בתקופת היישוב, בתקופת המדינה אחר כך, ליפתה אותנו הדילמה הזאת, ישראל איפה? בארצות הברית או בברית המועצות? הדילמה הזאת היא חלק מהחשיבה של בר. הוא התחזה בהתנהגות האישית שלו, אבל מהדילמה הזאת אפשר להציג את הדילמה הזאת, מפני שהיא מאוד... היא מאוד, אין לה משמעות היום כזאת, אבל אז הייתה לה. ולפי דעתי, בר הוא ביטא אותה במעברים שלו הפוליטיים, בכל הדברים האלה. המעבר הזה ממפאי למפ"ם, ממפ"ם למפא"י, כל הסיפור הזה מבטא את זה אצלו. זהו. הוא היה מרגל?
לא. הוא היה מתחזה, והוא היה, הוא לא היה, הוא לא היה מרגל. כל מה שמיוחס לו כריגול, הוא לא ידע גם להתנהג כמרגל, הוא היה מרגל. אז הידיעות שהוא מסר, הוא מסר ידיעות, אבל הידיעות האלה היו, לא היה עם מסוד גדול. מבחינת הסודיות לא הייתה להם משמעות רבה. מסר להם על איזה מחנה, על איזה עבודות של סולל בונה, בטורקיה, כל מיני דברים כאלה, אבל לא... אבל כמובן, אני פעם, הרבה יותר מאוחר, אני הלכתי, סיפרתי לך, נדמה לי, הלכתי עם סרול, שהיה לו קשר עם איסר. כן, הלכתי איתו לעניין הזה לדבר עם איסר אלבר. וזה היה הרבה שנים כבר אחרי מותו של בר. ואיסר למד את בר לא רע, אבל הוא גם כן הגיע למסקנה שהוא היה מתחזה. וגם כן, לפי כל מה שמסתבר היום בחקירות שעשינו על עברו, מעט מאוד ידוע. פחות מדי ידוע. טוב, אם אנחנו כבר סיימנו עם בר, אז... נעסוק קצת ברונצ'י כהן. לא היה לי... חשוב קשר? עם רונצ'י כהן היה לי קשר מאוד מאוחר, כשהייתי רכז הסמינר לפעילות תנועתית בגבעת חביבה בשנות 66, והוא היה בבית כבר. למעשה אז רק הכרתי אותו, לפני זה לא הכרתי אותו אפילו. לא הכרתי. ‫נו, ואז הבאתי אותו להרצאות, ‫ואז דיברנו הרבה, אבל, נעזור, אבל זה לא, לא משמעותי. ‫ונחזור ל... ‫הפסקנו לפלמ"ח, תכף נחזור. ‫נחזור לוועדת הביטחון הזאת ‫שיושבת, אתה אומר, בשני חדרים, ‫לא בשני חדרים, ‫אבל יש קבוצה של, של השומר הצעיר ‫ויש קבוצה של אנשי יהדות העבודה. ‫מה... ועדת הביטחון הייתה כפופה לוועדה המדינית של מפ"ם. המסגרת על של ועדת הביטחון הייתה ועדה המדינית, במבנה ההיררכי המפלגתי. אבל לחברי ועדת הביטחון, בתוך ועדת הביטחון, היה קשר כל אחד לפי מפלגתו המוכרת יותר אחרי הפילוג, היה קשר לחברים הפוליטיים שלו, כל אחד לצידו. אז בן אהרון, שהיה רכז אחד של הוועדה, וברוך רבינוב, שהיה רכז שני של הוועדה, שביניהם היו יחסים מאוד חברים וטובים. אבל כל אחד מהם היה לו משודח פוליטי מכיוון אחר. בן אהרון, אנשים שלו, טבנקין וגלילי וברוך רבינו וחזן. וכששמים מיקרופון עכשיו, כששמים... אצל מאיר יערי, אז יש איזשהו קשר בין... בין השינבט, בין איסר הראל לבין רבינוב נניח? היה קשר בין איסר הראל ורבינוב, ושמעון אבידן גם כן כממשיך של רבינוב עם איסר. אבל אז זה היו קשרים יותר מאוחרים. בתקופה הזאת היו קשרים חלשים. אחר כך היה נתיב כזה פתוח של הידברות, של דיבור, של החלפת דעות, של החלפת אינפורמציה, שהיה מאוד כזה גם חצי חברי, לא,
למשל לגבי ברוך, ברוך ואיסרוד הכירו מפולניה נדמה לי משהו, משהו כזה, יש להם איזה, איזה מקורות עבר משותף. אבל היה בכל אופן התקופה שהשינבט שלח אנשים להתחקות אחרי אנשי מפם. זאת הייתה, זה אגב לא היה רק אחרי אנשי מפם, השינבט בשנים הראשונות של המדינה התחקה גם אחרי אנשים ממפלגות אחרות. לאו דווקא כאלה שלא היו במפאי. ומפם אחרי מה שקרה, אחרי שגרשון רבינוביץ', הוא היה איש שינבט, והיה מרוחמה, למעשה היה יד ימינו של ישר הראל בשינבט, אחרי שהוא חתר שם, פתח מסלול ידיעות מודיעיני שהוביל למפם. אז אחרי זה כמובן שהביקוש לראות מה קורה עם אנשי מפם, עם פעילי מפם בשינבט היה יותר גדול מכל דבר אחר. ומלהפך, השירות של מפם, השירות הלא לגיטימי הזה, עסק לדעת מה קורה עם אנשי שבט, רגל אחים, כמובן אנשי השינבט, מה שאחר כך נקרא שבק, אז שינבט. אבל המודיעין, כל נתיבי החיקור והמודיעין הפוליטי של מפם, שלא היו לגיטימיים, הם הובילו לצמתים המדיניים הכי אפשריים להישג באותה תקופה. מפם לא הייתה בממשלה. זה היה בתקופה לפני הפילוג של מפם. אבל ככה הנהירה, לא נהירה נגיד, אבל העשייה בתחום הזה, להשיג אינפורמציה פוליטית מכל הסוגים, היא נמשכה גם אחרי פילוג מפ"ם. היא נמשכה עד בכל מיני צורות, ואז היה גם אחד מ... הייתי אומר, שזה אולי לא נשמע טוב כפי שאני אומר את זה, אבל אחד מנתיבי הקשר היו גם הפגישות של ישר הראל עם מנהיגי מפ"ם, שהזכרנו אותם, כן, כמו ברוך ושמעון, וגם פה היה חילוף, לא רק חילוף השקפות, היה גם חילוף של עניינים יותר מעשיים. זה לא ממש מנהיגי מפ"ם. לא, לא, לא מנהיגי. זה אנשי ביטחון של מפ"ם. לא מנהיגי מפ"ם. אני לא זוכר כמה פעמים חזן נפגש עם ישראל, אבל חזן גם כן נפגש עם ישראל. אני לא יכול בדיוק לקמץ את או להטיל את זה על שנים מיוחדות, אבל היה, גם הנתיב הזה בכלל הלגלי, כן, שהוא היה חשאי. אבל זה לא היה איזה שיתוף פעולה בין השב"כ ובין מפ"ם, אבל גם את זה ניצלו בשביל... לא היו אנשים... תראה, יש לי... שהיה להם איזה... אחרי שאני כתבתי את המאמר ההוא שהזכרנו בקובץ הזה של מפ"ם, אז נוצר קשר ישיר מאוד, מאוד גם חברתי, ביני ובין כמה בוגרי שירות הביטחון, לא בדיוק מאז, כי הם קצת יותר צעירים, אבל שהם היום כבר זקנים, והם עובדים בהתנדבות, עד היום עובדים בארכיון
בארכיון השבק. אז אנחנו החלפנו גם אינפורמציה. הם במסגרת העבודה הארכיונאית שלהם, הם חקרו מה שהיה. אז הם לא שהם שאנחנו מחליפים ידיעות על זה, אבל גם אני מה שהיה אצלי מבחינת החומר שאנחנו מצאנו בארכיון של מחלקת המודיעין הזאת, המפמי, מה שמצאנו באיזה גג בקיבוץ יקום, ששם כנראה הביא אותו ארכיון, ובמקרה מי שהיא שגרה באותו בית למטה, מצא בבוידן, מצא את כל הארכיון הזה המודיעיני של מפם מהשנים האלה הראשונה. מי הביא את זה לשם? מה? לא מצא את זה, אחרי שמצאו את זה. לא, אבל מי הביא את זה לשם? שאול יוקר, מי הביא את זה לשם? לא, מי שעסק בזה אמר בטח לשאול, תמצא לי מקום איפה לשים את זה. שאול לא עסק בזה. עסקו בזה אחרים, בכלל בקיבוצים אחרים. אבל שם בסוף יחסנו את זה, באיזה שלב אני לא יודע. והיא מצאה את זה, החצי היה שרוף. שם גם עכשיו אני, כשמצאו את זה, אני אז עבדתי בכך חלקית. בגבעת חביבה, לא, בדסק הזה של השומר הצעיר והביטחון. אז התקשרו איתי, ואני, זה עוד היה בשנים האחרונות של שמעון, אבל הוא כבר לא היה בעניינים, אבל אני הלכתי לשמעון, אמרתי, יש דבר כזה. הוא אומר, תטפל הלאה. אז הוא לא... בסדר, נסעתי ליקום, לקחתי את כל הארכיון הזה, סידרתי אותו ואת עיקרו נכנס בתור חלק גלוי, בתוך התיקים של ארכיון השומר הצעיר בגבעת חביבה. והחבר'ה האלה שסיפרתי עליהם, שהם... הם היום גם כן ארכיונאים, גם בגילם. אז הם גם כן השתמשו בחומר הזה למחקרים שלהם. כן, אחד מהם זה עכשיו עומד לצאת בספר, אחד מהם עשה דוקטורט על השומר הצעיר והביטחון. עכשיו זה יצא בתור ספר משותף של יד יערי ויד הבנקין. מה נועלו? לא, לא, לא בנו, לא בנו אלון. יאיר שפיגל, מכיר? דוקטור יאיר שפיגל. עוד שאלה בנושא הזה, קצרה. היו אמירות שונות וגם מופיע בספר של צחור על חזן ומקומות אחרים שהיו בקיבוצי השומר הצעיר מעין מחתרת או איסוף נשק ודברים כאלה לקראת בו הצבא האדום, מה אתה יודע? תראה, מחלקת הביטחון המפמית שדיברנו עליה, היא עסקה עוד לפני שהמחלקה עצמה במתכונת הזאת הוקמה, עסקה, וגם אחרי פירוקה וגם לפני שהוקמה, עסקה בערוצים של השגת מידע פוליטי, ביטחוני, פוליטי, מכיוון שלא היה למפם, לא היו לה חלק, המפמי של מפם עוד בזמן שהייתה מאוחדת, ולא לחלק הזה של השומר הצעיר אחרי שמפם התפלגה, לא היו ערוצי גישה אחרים. היו צריכים, וזה הלך עד למשרד החוץ, לאן שאתה רוצה או לא רוצה.
אני קודם, אולי אני אכניס את זה עכשיו, בחומר הזה שמצאו ביקום, שם גם היה המיקרופון של... שהסתירו של מאיר יערי. של מאיר יערי, כן. אני נתתי את זה, נתתי לזה, הבהרתי את זה בהסכמה לארכיון של השבק הנוכחי. והם גיסו, הם הביאו את האיש, הם מצאו את האיש שבזמנו שם את ה... שם את זה אצל מאיר יערי, ואני לא ראיתי אותו, אבל הם סיפרו לי, הם הביאו אותו, הראו לו את הזה, הוא זיהה שזה אומנם ה... זאת אומנם הבטריה שהייתה שם, והוא מרוב התרגשות כמעט התעלם. ועכשיו נחזור לעניין העיסוק הזה בנשק. העיסוק בנשק הוא בסליקים, יש לו כמה וכמה פנים. יש לו פנים כאלה נסתרות כאילו, שגם זאב צחור עסק בזה בביוגרפיה, אז הוא עסק בזה בעיקר בשביל להוכיח שהייתה איזה מחתרת מהפכנית בתוך השומר הצעיר, בתוך מפ"ם שאגרה נשק, ועשה מזה עניין גדול, והכניס את זה כמקדם מכירות, הייתי אומר, בשביל הספר של חזן, ככה זה נראה. ולמרות שעובדות שהוא הביא, הן היו מוארות באלף, באור לא נכון, בחלק כן, בחלק לא. נתחיל לפני שהוקמה מחלקת הביטחון הזאת שהייתה במפ"ם, היא הוקמה קצת יותר מאוחר אחרי ייסוד מפ"ם, מלחמת העצמאות. אבל מיד אחרי מלחמת העצמאות, אז התחילו להתעסק עם פתיחת הסליקים, עם פתיחת הסליקים, עם ריקון הסליקים, עם שימור סליקים, והתחילו בקיבוצים לא רק של מפ"ם, בקיבוצים שהיו קיבוצי מפא"י בשנים הראשונות של שנות ה-50. מה היה בסליקים האלה? בסליקים האלה היה נשק ותחמושת שחיילים הביאו מהמלחמה, והיו הכניסו אותם לסליקים שעוד היו של ההגנה. שעוד לא היה ברור אם אנחנו הגנה או מה יהיה איתנו, איתנו עם כולנו, לא רק עם מפ"ם, גם עם מפא"י. וזה היה בתקופה שגם היריבות או העוינות הפנימית בתוך היישוב עם ראשית המדינה, אלטלנה ואצל, והמשך של אצל. היו עדיין... צעים מדממים. כן, בכוח עוד היו קיימים, אז... ‫השאירו את הנשק, אז השאירו... ‫בקיבוצים, בחלק מהקיבוצים ‫השאירו את זה כי לא ידעו מה יהיה. ‫בחלק השאירו, באחדים השאירו, ‫מפני שאז התחילו, כבר התחיל צבא, ‫התחיל לפרק את ההגנה המרחבית. ‫להוציא נשק מקיבוצים, ‫אז השאירו קצת נשק. ‫השאירו נשק שלל שהביאו מהמלחמה. ‫השאירו נשק מסוגים שונים, ‫שלא ידעו מה יהיה בתוך היישוב. ‫שיהיה. ‫עכשיו המלחמה הקרה ‫הייתה אז בשיאה. ‫אז היו גם בתוך ‫היו בתוך הקיבוץ הארצי, ‫לא בתוך התנועה הקיבוצית, ‫בחלק מהקיבוצים, ‫באחדים מהקיבוצים, ‫היו אנשים יותר שמאליים, נקרא להם, ‫יותר מהפכניים. שהעלת המהפכני היה, בהחלט היה יכול להעביר אותם על דתם בשביל מהנשק הזה לעשות נשק מהפכני. אבל זה לא היה עוד ככה. הנכון הוא, כן, ובזה אולי בן צחור, שאז היה לי גם אישית, היה לי התדיינות, ואני כתבתי נגדו וכן הלאה. ‫אז הייתה יכולה להיות הסכמה, ‫הייתה
היה פיקוח מרכזי על, היה איזשהו אלמנט אנושי של פיקוח על מחסני, על חלק מהנשקים האלה שהיו בסליקים. אבל לעשות מזה, אבל זה היה אלמנט אנושי של, של יותר של פיקוח, לא של, לא, לא של פיקוד על הנשק הזה. זאת לא הייתה מחתרת מהפכנית. ומה שהוא עשה, הוא עשה מזה מחתרת. כמובן, היו אנשים שהיו להם קולות, אני יודע, אני יכול, יכול להזכיר, להזכיר אנשים שהתבטאו, היו אז בראשית שנת, שנות 50, היו סמינרים של, בגבעת חביבה, שהשתתפו בהם עוד, עוד, עוד מפקדים שעוד היו בצבא גם. והיו שם, יש פרוטוקולים של, של, של מה שהיה שם, אז יש שם, אז לפי הפרוטוקולים אתה יכול לקרוא, נגיד דברים של חבר שלי, של כולנו, שיחיה עד, הוא בן, בן 97, דוב ירמיה. מכיר אותו. אז תקרא, תקרא מה שהוא, מה שהוא אומר, אז, אז אתה, אתה יכול, וזה התפרסם בכתובים, אז אתה יכול לחשוב שזה... גם אשר ריפטין כתב. מה? גם אשר ריפטין. כן, לא, אבל בעניין, בעניין הנשק, בעניין כל... ‫היית ארבע שנים מפקד המחוז הצפוני? ‫לא, מפקד המחוז... ‫זה לא קראו לזה מפקד, ‫קראו לזה ברמה הזאת, ‫קראו לזה ראש, ‫כמו שמולה היה ראש המשמר האזרחי, ‫אני הייתי ראש המשמר האזרחי ‫של המחוז הצפוני. ‫המחוז הצפוני אז היה מגשר הירקון ‫על יד פתח תקווה ועד, ועד מטולה. ‫עכשיו זה כלל רק את המגזר, העירוני, המגזר, המגזר החקלאי, המגזר הכפרי, היה כפוף למשמר הגבול. היה בזה סיפור של, של אי סדר בתוך כל המערכת הזאת של האחריות לביטחון פנים, כמו שהיום המושג ביטחון פנים הוא קצת, יש בו הגדרות אחרות, אבל אבל אז בכל אופן אני גם הייתי בתפקיד הזה של ראש המשמר האזרחי הצפוני, הייתי שלוש שנים, אני לא הסכמתי להיות הסגן של מולה, מה שהוא רצה, כי אנחנו היינו בהשקפות מנוגדות על כל הנושא. מולה היה המועמד הטבעי להקים את תנועת ההתנדבות של המשמר האזרחי, אבל לגבי שאלות מבנה בתוך המשטרה, אז היו לנו חילוקי דעות די קשים. יש אנשים אומרים במשטרה שעשו אז דוקטורטים על חילוקי הדעות בין מולה. ובכל אופן, אז הוא לקח, אז מרקה דוידזון, שאני גייסתי אותו להיות אחראי על המשמר האזרחי במרחב הגליל, מה שנקרא, אז מרקה דוידזון, מולה לקח את מרקה דוידזון, שהוא היה סגנו אחר כך. והוא היה סגנו, ואני הבאתי את דוב ירמיה, שיהיה במקום מרקה דוידזון. ככה זה, כל התקופה הזאת התחלקה גם בין חברים, אבל בתקופה היותר חשובה מבחינת היישום של הדעות שהיו לי בעניינים האלה, זו הייתה בתקופה השנייה שהייתי במשטרה, שהייתי במפקד משמר היישובים, זה נקרא, זה כל המגזר הכפרי, האחריות על היו אז שלוש חטיבות של משמר הגבול, בתוכם היו היחידות של משמר היישובים, זה כלל גם כמה עשרות ג'יפים שהיו אחראים על הביטחון השוטף בגבול הצפוני, שאז הביטחון השוטף לא היה בידי צה"ל, אלא היה בידי משמר הגבול. אבל זה סיפור ארוך, ואנחנו לא ניכנס, אני כשכבר... כבר אחרי שעזבתי את המשטרה, אז ביקשו ממני
לכתוב, אז אני הוצאתי חוברת על, על, ה, על המבנה, נקרא לזה המבנה הארגוני של ביטחון הפנים במשטרת ישראל. זה היה, כלולים בזה יחידות משמר הגבול שפעלו בגדה. הייתה אז מציאות אחרת. היום אנחנו רחוקים מזה. תגידי, נותרו לנו עוד כמה דקות, תקדיש אותם למשפחה. רצית לדעת משהו על, על המרכז לחקר כוח המגן? זה נושא כבר בפעם כן, לא. אחרת. ספר כן. על משפחתך האהובה. המשפחתי, אני נשוי לרותי. כמה שנים? כמה שנים? אתה התחתנתם, אז לעזור אותך בחשבון. כן, לא, התחתנו ב-60 שנה כמעט. 60 שנה, יפה. 60, 59 שנים, כן, 60, כמעט 60 שנה. כן. בת הבת המבוגרת, רויטל, נשואה בארצות הברית. עם ריקרדו, שמוצאו מדרום אמריקה, מהנדס ואיש, ובאופן לא מקצועי, אבל עוסק הרבה מאוד בהיסטוריה, הוא כבר בפנסיה, עכשיו אז יש יותר זמן, בשבוע הבא הם באים לביקור בארץ. היא גמרה אחות אחרי השירות הצבאי, היא גמרה אחות בהלל יפה. עבדה בזה כמה שנים. עכשיו לה שלושה בנים, הצעיר עוד באוניברסיטה, שניים היותר מבוגרים כבר היו. עוסקים במסחר. אז שם יש בה גם נינה, אז הם גם כן יבואו לרויטל, הבת הגדולה, והבעל בא בשבוע הבא. יש להם מלבד הבית בלוס אנג'לס, יש להם דירה ברמת השרון על גבול הרצליה, שהייתה מוזכרת הרבה שנים, אבל הם השאירו לעצמם כדי שיוכלו לבוא הרבה ביקורים בארץ. זהו, אחר כך יש עינת. אשתו של דדה, זאת הבת השנייה, לה יש, היא גם כן כבר סבתא, יש גם שם נינה של הנכדה הגדולה שלנו, אחר כך עוד נכדה, ונכד שעכשיו מתחיל ללמוד ערביסטיקה. והם חיים בבית אלפא? הסטודנט הצעיר הוא היה... דדה ו... דדה ועינת בבית אלפא. אחר כך אחריהם יש יפתח שהוא נכה צה"ל, הוא נפצע ב... הוא חי ברמת השרון. הוא נפצע במלחמת הגליל הראשונה, בתאונת דרכים, הוא היה בבירות, היה בסייר צנחנים. ומבירות הורידו אותם לאיזה כמה ימים למדבר יהודה, לעשות שם משהו. כאילו לתרגל, כאילו, ותוך כבר איזה יומיים שלושה, שלחו רכב להחזיר אותם לבירות, את כל הסיירת. הייתה התנגשות בצומת שוקת, ומאז על כיסא גלגלים, חי ברמת השרון. החברה שהומחה איתה הרבה שנים, גויה פולניה, שהיא חזרה לפני שנתיים, חזרה לפולניה, יש לה שם ילדים מנישואים ראשונים, אז הם בקשר טלפוני עוד, ממשיכים את הקשר. אחר כך יש הראל הצעיר, הוא חבר בקיבוץ גונן. הוא התחתן עם חברת גונן, הוא עצמו חקלאי, לא חבר, אבל הוא שם על כל הפלחה, חוץ מזה הוא צלם אומנותי, הייתה לו
הייתה לו לפני איזה שנתיים, הייתה לו תערוכה במוזיאון תל חי, המוזיאון של סטפ. כן. שסטפ הוא חבר שלי, כשהוא בא לפתוח את התערוכה, אז ראה אותי פתאום, אז מה? הוא לא ידע שהוא פותח את התערוכה של הבן. זהו, אז זה המשפחה, שתי בנות, שני בנים ושתי נינות. יופי. אז זה רגע טוב לסיום. היינו בארבע פגישות מרגשות, מאלפות. אפשר לשבת עוד ועוד, אין כמוך. אנחנו אוהבים אותך. התודה וההתלהבות מכם היא שלי. זה הדדי. בהחלט.